הכיתה גדלה. כולם גדלו. כיתה A4, המורה אהובה קרביצקי. אהובה קרביצקי, A4. Yeah.
הערימות שלנו. שלנו שמגיע אלינו כל שנה בהתנדבות. אנחנו רוצות להזמין את הרב ארפון, בבקשה. בוקר טוב לכולם, בוקר טוב כבוד המנהלת המסורה, הצוות המסור, ההורים היקרים, אחרון אחרון, תלמידות יקרות, ובעיקר כיתות א' המתרגשות. הפרק של הרב מוכן, כן. בפרט אימהות שזאת הפעם הראשונה שאנחנו עושים את בית הספר. בלי עין הרע, בלי עין הרע, בית הספר גדל. מחמישה תלמידים, לפני 55 שנה, לכמה?
414 תלמידים. מחיאות כפיים, ברוך השם, להודות לקדוש ברוך הוא. אני עכשיו רוצה להקשיב לשופר. עוד יומיים ראש חודש אלול נתקע בשופר כל יום, והיום אנחנו מתכוננים לשופר. אלי, אתה שומע משהו? אתה שומע? מה אתה שומע? הוא שומע לשושי. אלי, תלמיד שלי לפני 54 שנים, היום הנכדה שלו נכנסת בכיתה א', הוא שומע לשושי. אבל אני שומע, אני אגלה לכם סוד. תקשיב, אתם יודעים, השופר מספר לי סיפור. שאלתי אותו, איך קוראים לך? איך קוראים לך? הוא אומר שופר. למה קוראים לך שופר? למה קוראים לך שופר? תגיד, תגיד בכל רם, אני רוצה לשמוע. תגיד לי בכל רם, למה קוראים לך שופר? הנה, הוא גילה לי. הוא גילה לי את הסוד. למה קוראים לו שופר? בלשון, שפרו מעשיכם. תשפרו את המעשים שלכם. כך אומרים חז"ל. זה הסוד שלי. אני שופר, שפרו מעשיכם. מה זה שפרו מעשיכם? תשתדלו להיות יותר טובים. אנחנו בחודש אלול, המלך בשדה, וצריכים כל יום ביום להשתפר, להוסיף בתורה, בתפילה, בצדקה. איפה האלה פה? אז אנחנו נתקע בשופר, לא לפני שנברך את המנהלת המסורה ואת כל הצוות ואת כולם בכתיבה וחתימה טובה. שנה טובה ומתוקה, שנת בריאות, שנת הצלחה, והעיקר העיקר שהתקיימו הראשי תיבות שחשבתי מה זה תש... בית 1, בית 2, בית 3, בית 4, בית 5 משאר.
המורה רבקה, א' 4 וא' 5 יוצאות בצורה מסודרת. בית יות נכנסות מהשער השני. בית 1, בית 2, בית 3, בית 4, בית 5. ואני נשארת עם ג' הדבר שלנו, הגדולות. אתן המובילות שלנו, מביאות לנו שנה של אהבת ישראל. שנה של הלכה זאת תהיה. שנה של תפילה וברכה. שנה של גאולה. אז בית נכנסות משם, א' מכאן, ונאחל בהצלחה לכולם. תודה לכל הסבים והסבתות שבאו לברך אותנו. וכעת, כיתות ג', ג' 1, ג' 2, ג' 3, ג' 4, ג' 5 מהשער הקטן. מהשער הקטן נכנסות, מהשער הקטן כאן. כיתות ד', 1, ד', 2, ד', 3, ד', 4, מכאן אנחנו נכנסות, אי ומות קצת. ד', מכאן. וואי, מחנכות אהובות, איזה מרגש זה, איזה מרגש. וואו, מימין ומשמאל, צועדות תלמידות כל כך מיוחדות, מאירות את העולם. ממש. וואו. בנות בהצלחה. איבב. איפה איבב?